היי חברים יקרים, אז אני חוזר אליכם עם הסרטון שהעלינו בפעם האחרונה בקשר לכלי העבודה של העבודות באור, וזה יהיה החלק השני של הסרטון, שהפעם אני אתמקד יותר ספציפית על הכלים, ואני גם חלק מהכלים שדיברתי עליהם, אני גם אראה לכם איפה ניתן להשיג אותם. אני אתחיל מהדברים שהזולים, ואז נעלה לדברים היותר יקרים. אז אני רוצה לחזור לקיט הזה שבעצם ראינו בסרטון האחרון, ואני רוצה להראות לכם פה משהו ספציפי. הדבר הזה, מה שנקרא, אתם כנראה מכירים את זה, אולי חלקכם כבר משתמשים בזה. זה נקרא וול דאבר באנגלית, זה כדורי צמר כאלה מחוברים למקל, זה אמור להיות צמר מכבשה, אם זה טבעי, לרוב זה נמכר סינתטי, במיוחד בקיטים, אז זה אחלה מוצר, אני השתמשתי בו למשך הרבה זמן, עד שעברתי בעצם למכחולי ספוג, מה שמוכרים בעצם בחנויות אומנות, יש מכחולי ספוג כאלה, רק שבחנות אומנות פה בארץ זה היה לכם המון כסף, אני חושב ש5 יחידות יעלה לכם איזה 15 שקל או משהו כזה, או 20 שקל, ובאלי אקספרס אתם יכולים לקנות 100 יחידות באיזה 30 שקל. אז חברים, מי שמשתמש עדיין בכדורי צמר האלה, אני מזמין אתכם לעבור למכחולי הספוג. היתרונות של הספוג בעצם, קודם כל, אתם יכולים להשיג את זה בחבילות של 100 וממש בזול. דבר שני, היתרון הנוסף, הוא טוב גם לשימוש בדבק, אם אתם רוצים למרוח דבק. הצמר הזה הוא פחות טוב לדבק, הוא יותר לצבע. והספוג הוא גם טוב למערך הדבק. ודבר נוסף שיתרון בו לעומת הצמר, הוא לא משאיר שערות. יש שיטות כמובן גם בכדורי צמר האלה לגרום לזה שזה לא ישאיר שערות, אבל זה התעסקות. ופשוט והמכחולי ספוג האלה, אתם לא צריכים להתעסק, אתם פשוט שולפים אחד, מורחים, סיימתם למרוח, זורקים, לוקחים חדש. אז אני ממש ממליץ לכם לחפש את החבילות האלה של המכחולי ספוג, תזמינו אפילו 2-3 חבילות שיהיה לכם זרוק אפילו 300 יחידות בבית, זה אף פעם לא יותר מדי. אז זה אני רציתי לציין, זה נקודה חשובה שיהיה לכם. דבר נוסף שאני רציתי להראות לכם פה, היה משהו אחד נוסף שרציתי להראות לכם פה, לא, בעצם פה זה מה שרציתי להראות לכם, כי כל הדברים האחרים אני דיברתי איתכם בסרטון הקודם. אז בואו נעבור לדברים שאני המלצתי לכם לשדרג, ועכשיו אני רוצה להראות לכם בעצם איפה קונים את המשודרגים האלה ואיכות הטובה יותר. לצורך העניין, כלים איכותיים יותר אתם יכולים לקנות באצי. אצי זה באמת מקום טוב למצוא כלים או דברים שקשורים לעבודה באור ברמה טובה. ויש פה גם דברים מאוד מאוד יקרים, ואתם גם יכולים למצוא פה דברים יחסית במחירים סבירים. לדוגמה, הסכין חיתוך שדיברתי עליו, יש פה מישהו שעושה את הסכיני חיתוך האלה בעבודת יד, ויש לכם וריאציות שאתם יכולים לבחור, זווית ישרה, זווית לא ישרה ומעוגל. אני אישית מעוגל לא הייתי לוקח, כי זה ממש למשהו מאוד מאוד ספציפי, אבל הישר והזווית הזאת, כאילו הזוויתית, הם שימושיים. מה מבדיל בעצם ביניהם? הזווית הישרה זה יותר לעבודה כללית, לחיתוכים ישרים, לחיתוכים בכללי,
וגם לדילול של העובי של האור, אבל הסכין הזאת שהיא באה בזווית, היא טובה במיוחד לדילול של האור, ופחות לשימוש של החיתוכים הישרים. עכשיו בואו אני אגלה לכם סוד קטן. רשום פה שכרגע סכין אחת עולה 118 שקלים, במקום 472 שקלים. אוקיי, אז סוד קטן, הסכין הזאת מעולם לא עלתה 472 שקלים, היא עלתה בסביבות ה-300 שקלים, פחות או יותר, לא כולל המשלוח כמובן. אז לצורך העניין, גם פה זה סתם בשביל להדליק אתכם ולהגיד לכם, וואו, עכשיו יש לכם את זה ב-118 שקל במקום 470, אז לא, זה לא, אבל אתם כן חוסכים, זה לצורך העניין, אם אנחנו הולכים לפי המחיר המקורי, אפשר להגיד שאתם יכולים להזמין בערך 2 סכינים כמעט במחיר של אחד. אז אם אחד עלה שם בסביבות ה-300, 320 או משהו כזה, אפילו, סליחה, כן, זה יוצא לכם אפילו פחות מעלות של סכין אחת. כי הסכין אחת עלתה בין 280 ל-300 שקל לסכין אחת. אז פה יש לכם ב-118, אז אתם עדיין מגיעים לפחות מ-300 שקל לשתי סכינים. אז לצורך העניין, אני כן הייתי ממליץ לכם לקחת את הסכין עם הזווית הישרה, והזווית הזאת, ככה שיהיה לכם את שתי האופציות, ווואלה, אתם מרוויחים 2 במחיר של 1, שזה אחלה דיל. והסכין ברמה מאוד טובה, אני אישית משתמש בסכין הזאת, אני קניתי את זאתי, ואני יכול מניסיון אישי להגיד לכם שהוא ברמה ממש טובה. אז זה לגבי הסכין הזאת. כמו כן, אם אתם תשימו לב, יש פה גם את הפרנץ' סקייבר שדיברתי עליו, הכלי לדילול הקצוות של האור, אם אתם רוצים שהזווית של המוצר שלכם לא תהיה ממש עבה, איפה שאתם תופרים, שתהיה יחסית יותר דקה, ואין לכם את הסקייבר החשמלי הזה, שאתם יכולים לעבור ז'יט וזהו, נגמר הסיפור. אז זה כלי שחשוב, וחשוב שהוא יהיה כלי איכותי, והוא עולה לכם פה 164 שקלים, אני מאמין שבמשלוח זה יעלה לכם באזור ה-200 שקלים, אתם יכולים לבחור פה איזה ידית יהיה לכם, קוקובולו או אבוני, מה שבא לכם לצורך העניין, את הגודל, את הרוחב, זאת אומרת הרוחב הפנימי שלו, אם זה 6, 8 או 10, אני אישית הלכתי על 10 מילימטר, כי זה מספיק, לא גדול מדי ולא קטן, וכמובן את השילוח אתם יכולים לראות פה, רשום לכם 72 שקלים, אז הייתי קרוב, אמרתי באזור ה-200, אז זה יוצא לכם קצת יותר מ-200, לצורך העניין, אבל הנקודה שלי היא כזאת, כמו שדיברתי איתכם בסרטון הקודם, כל הקיט פה עולה לכם 107 שקלים, כמו שדיברנו על בסרטון הקודם. עכשיו תשימו לב, 107 שקלים, כל הכלים האלה. לעומת זאת, אתם קונים כלי אחד ברמה גבוהה, אתם כבר עוברים את ה-200 שקל. לכן ציינתי, לא צריך כל כלי לשדרג. לא צריך להגיד, אני רוצה מכל הכלים את הכי טוב. זה לא הכרחי. כי אם אתם תעשו את זה, אתם תגיעו לאלפים של שקלים. וזה מיותר. אז תישארו בגדר הכלים שאני אמרתי לכם והמלצתי לכם לשדרג, כי זה יחסך לכם המון כסף בהמשך הדרך. יש כלים שבאמת צריך פשוט לשדרג, אין ברירה, אבל יש כלים שאפשר לא לשדרג ופשוט להמשיך להשתמש בזולים. לדוגמה, אדג' בבלר, עם מה שאתם מורידים מעגלים את הפינות של האור, לפני שאתם מחליקים אותו. שימו לב, 320 שקל.
320 שקל לכלי, לא כולל משלוח. משלוח זה עוד 80 שקל, 400 שקל כלי. 400 שקל לכלי אחד. אתם מבינים? בגלל שזה של סינברוקס, אתם קונים פה איכות, נכון, אבל אתם משלמים פה גם על המחיר את החברה. לצורך העניין, אני יכול להבטיח לכם שהסינברוקס הזה שעולה 400 שקל לאחד, לעומת זה, שלצורך העניין תבחרו אפילו את הידית היותר יקרה, שזה הקוקובולו, בוא נגיד מספר 1, סבבה? מספר 1, כולל השילוח, בוא נראה כמה שילוח, 72 שקל, להגיד 70 שקל שילוח, אתם מגיעים פה לאזור ה-220 שקל? לא. אתם מגיעים פה נעגל את זה ל-180 נגיד, סבבה? אז אתם מגיעים פה לאזור ה-250-260 שקל לכלי. 260 שקל לכלי לעומת 400 שקל לכלי. אתם מבינים? זה בערך חצי מחיר, זה כמעט חצי מחיר. והכלי הזה, אני מבטיח לכם, יעשה לכם עבודה לא פחות טובה מזאת שעולה 400. אז זה גם מה שדיברתי עליו. יש כלים שלא צריך לעבור את הטווח בין ה-200 ל-300 שקלים, כי זה סתם מיותר. אני מבטיח לכם שאולי זה עושה עבודה טיפה יותר טובה, אבל הוא לא עושה עבודה פי 2 יותר טובה. זה אני יכול להגיד לכם בוודאות. אוקיי? אז כמו שאמרתי לכם, יש כלים שכן להשקיע, אבל עדיין, גם אם אתם משקיעים, לא להשתגע ולא ללכת על הכי יקרים. אוקיי? אז לדעת 100 שקל פה, 200 שקל שם, 300 שקל פה, זה מתחיל להצטבר מאוד מאוד מהר לאלפים. אז תיקחו את זה לתשומת לבכם, ותשקיעו בדברים הנכונים, ולא בדברים שבאמת לא צריך להשקיע. דרך אגב, הנה זה המכונה שאמרתי לכם, שאתם אולי חלקכם מכירים אותו כבר, שזה מדלל את הקצה של האור, חשמלי, אבל סביר להניח שזה, אני לא יודע מה קורה עם המכונה הזאת מבחינת שולח לארץ. הבנתי. פה שימו לב, machine is not included. אז מה הם מוכרים פה בדיוק? הם מוכרים פה רק את המסביב כנראה. אוקיי. אז כן, זה היה נראה לי זול מדי למשום מה. אוקיי. אז הבנתם את הנקודה, אני מאמין. כמובן, כמו שציינתי לפני זה, אם יש לכם שאלות ספציפיות, אתם מוזמנים לרשום בתגובות, ואני אשמח לענות. עכשיו, בואו נגיד, אתם רוצים להרחיק עוד יותר מעבר לרמות של האצי, יש לכם גם אתר שמוכר כלים יפניים, שנקרא goodsjapan.com. פה אתם יכולים למצוא כבר רמות אחרות של כלים. המחירים פה יכולים להגיע לגבוהים, בוא נגיד ככה. כמו לצורך העניין, הסכין החיתוך הזאתי, שעולה $252. אתם מבינים על מה אני מדבר? אז אל תקנו סכין חיתוך כזאת שעולה לכם $252. זה פשוט לא הגיוני. בגלל שזה יפני, בגלל שזה חושל בשיטות היפניות, וזה אמור להיות שווה ערך לחרב סמוראים, או לא יודע איך הם מפרסמים את זה. נכון, יפנים ברמה מאוד גבוהה. נכון שהסכין הזאת היא בטח תענוג לעבוד איתה, ונכון שהיא בטח תחתוך את האור כמו חמה חמה. אבל $252 על סכין להוציא זה פשוט משוגע. אז אלא אם כן אתם קוטפים את הכסף מעצים,
ומנגבים איתו את התחת בשירותים, אז בבקשה, תקנו את הסכין הזאת ב$252. עניין שלכם, כיס שלכם, מה שבא לכם. אני לא קונה $252 בסכין. ממש לא. ואני יכול להעיד על עצמי שאני מוציא מוצרים די יפים. עם סכין שעלתה לי $300. ולא $252. אז בוא, לא נגזים. יש פה באתר עוד הרבה דברים שאתם יכולים למצוא. כמובן שאני לא אעבור על הכל, יש לכם בו, כמו שאתם רואים, צבעים להראות, שהם במחיר באמת טוב. 500.5 ליטר, $9. וואלה, זה מחיר ממש טוב. בייסט, הוא אפילו מבוסס מים, זאת אומרת הוא לא כימי, הוא לא מזיק, אחלה דיל. אני לא יודע את האמת כמה עולה משלוח אצלהם, כי אני מהאתר הזה עדיין לא הזמנתי, אבל בהחלט שווה בדיקה. צריך מי שאוהב לצבוע את האור שלו לבד, וואו, זה מחיר מהמם, פשוט טוב. במיוחד שזה יפני, אז אני בטוח שהוא גם איכותי. של סעיבה, של חברת סעיבה. אין מה להוסיף. אחלה דיל. זה אני יכול באמת להמליץ לכם בחום את המחיר הזה. אני רק מקווה שהשילוח שם לא יקר מדי. אני בטוח שהוא לא הכי זול. הם עובדים פה עם EMS, DHL, FedEx, אז אני בטוח שהמחיר של השילוח לא $10, אבל אתם חוסכים את זה בבוצרים לצורך העניין, אז תעשו לכם כמה מוצרים שיהיה לכם ככה חבילה, וככה גם המשלוח יהיה משתלם, ובאמת כדאי. טוב, אתם תדפדפו כבר באתר, אתם כבר תראו מה יש פה, מה אין פה, יש פה המון דברים. אז כמו שאתם רואים, goodsjapan.com, אתם יכולים לראות את זה פה על המסך, בצורה מאוד ברורה. תבקרו ותבדקו. זה אני רציתי להראות לכם, פשוט כי דיברתי על המוצרים ברמה יותר גבוהה, ומה כדאי לשדרג, אז גם רציתי להראות לכם, אם אתם כן מחליטים לשדרג, אז איפה ניתן להשיג את זה. אז זה שתי מקורות מאוד טובים, שאתם יכולים להשיג את הכלים האלה, וחומרי גלם ברמות גבוהות. וזה לצורך העניין מסכם את הסרטון הזה. כמו שדיברתי בסרטון הקודם, אני רוצה באמת להראות לכם את הכלים שאני משתמש בהם, ככה להראות לכם את זה ממש פיזית בווידאו, לדבר עליהם, וממש להמחיש לכם את זה דרך המסך, ככה שזה יהיה הרבה יותר ברור, וזה גם יהיה הרבה יותר נוח ככה לכם להבין. אז זה אבל לסרטון הבא, אני כבר אעשה את זה ונעשה את זה בכמה חלקים כמובן, כי לא ניתן לעבור בסרטון אחד על כל הכלים מן הסתם. אז נמשיך את זה לעתיד ובחלקים. אז לגבי הסרטון הזה, תודה שצפיתם, תודה שוב שהייתם איתי בסרטון, שהיה לכם את הסבלנות לשמוע אותי שוב. אם אתם אוהבים את הסרטונים ואת התוכן, אז מוזמנים ללחוץ על כפתור הסאבסקרייב, זה לא עולה כסף כמו שאתם יודעים, ואם אתם רוצים להיות עוד יותר נחמדים, תלחצו על כפתור הלייק, כי ככה האלגוריתם של היוטיוב יודע שמעריכים את החומר שאני מעלה, ואז ככה גם יקדמו את הערוץ שלי ויחשף בפני עוד אנשים, וזה גם יעזור לי ככה להמשיך ולהתפקד בערוץ הזה, ולא סתם להרגיש שאף אחד לא מסתכל. אז תודה שוב שצפיתם, ונתראה בסרטון הבא. אז יאללה ביי.